כיצד ראיתם אתם עד עכשיו? בואו אני אספר לכם מה הולך מעכשיו. המעלית הזו הולכת לטוס לחלל הגבוה, והיא לא הולכת לנחות חזרה, אז תחקרו חזרות. אתם מוכנים? בלילות אני לא יושן כבר שבועות, רק מתהפך מצד לצד ומפחד שיום אחד לא תהיה. אני אצעק בכל העיר, אשאר עם מי שבועה לאנך הבא. אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל. אני אתן לך את הכל, אני נשבע לך עם יד על הלב. Let's
הלהקה הזאת כפיים. הוא יהיה על עוזת צורות, ארזו על עוזת צורן וצדות, עולם פגיע לא כלי נפגעות, כבר כפו נחשב סורם את המועדות.